שלום וברוכים הבאים לפארק אריאל שרון. כאן ניתן לחוש את המאבק למען הסביבה. הוא מאבק המפיל חומות, פורץ גבולות, ומחבר בין צדק חברתי, צדק סביבתי ושלום. עד לפני כמה שנים הייתה חירייה סמל למפגע המזהם בישראל, אך כיום ניצב לפניכם מודל לתיקון חברתי וסביבתי. כאן נפגשים בהרמוניה האדם, הטבע, התרבות, הסביבה. זהו מפגש פסגה המדגים את הרעיון של הפיכת פסולת ממפגע סביבתי למשאב. פארק פעיל וירוק בלב גוש דן לרווחת תושבי ישראל. עכשיו הוא אוויר, תהנו מההופעה.